משקפיים. כששאלתי את המארגנים על מה הם רוצים שאדבר היום, ביקשו שאתן איזו נקודת מבט שלי על המצב ממעוף הציפור. אז אני רוצה להגיד שהמבט ממעוף הציפור הוא מבט קצת מטעה. כי ממעוף הציפור יש הרבה דברים שאי אפשר לראות. אי אפשר לראות אי צדק. אי אפשר לראות רוע. ממעוף הציפור לא רואים ציניות, לא רואים סבל, לא רואים טיפשות, לא רואים גזענות ולא רואים שנאה. רואים בעיקר קווים. קווי מתאר של ערים, של שכונות, קווים של שורות ברושים שמפרידים בין חלקות חקלאיות. אבל יש קווים שגם ממעוף הציפור לא רואים. את הקו הירוק למשל אי אפשר לראות ממעוף הציפור. את חומת ההפרדה רואים בבירור, זה כן, אבל לא את הקו הירוק. והגיע הזמן להגיד שזה הקו החשוב ביותר במציאות הישראלית של היום. וכדי שאוכל להסביר מדוע, תרשו לי להנמיך מהעטוף ולהזכיר לכולנו דברים שקצת שכחנו. לאורך ההיסטוריה שינתה היהדות את פניה לא פעם, ובכל פעם החלפנו את הסיפור היהודי המשותף. זה קרה במעבר מהאלילות לפולחן האל האחד וריכוז הפולחן בירושלים. זה קרה אחרי חורבן בית שני, כשחז"ל בחושיהם החדים הבינו שכדי להבטיח את קיומו של העם אין ברירה אלא להיפרד מהרעיון של הקורבנות בבית המקדש. בכל פעם ניסחנו מחדש את הסיפור היהודי המשותף. וזה בדיוק מה שקרה עם הציונות המודרנית. מנהיגי הציונות הבינו שהסיפור היהודי הישן הגלותי כבר לא מהווה ערובה להמשך קיומנו. הם הבינו את זה כבר בסוף המאה ה-19, ואז יובל שנים מאוחר יותר באה השואה והוכיחה כמה שהם צדקו. נהוג לחשוב בטעות שהציונות היא מהפכה לאומית, והיא לכאורה לא קשורה ליהדות, ולכן תמיד מקפידים להפריד בין דמוקרטית ליהודית. ואני טוען שהציונות היא קודם כל מהפכה יהודית. הציונות פשוט ניסחה את הסיפור היהודי המשותף החדש, סיפור בר קיימא שיש בכוחו להמשיך ולקיים את עם ישראל, והפעם שוב כריבון שאחראי על גורלו. הציונות היא היהדות החדשה, כך אני רואה את זה. כי בואו נודה על האמת, היא לא עמדה לאבותינו ולנו, לא באינקוויזיציה, לא בפוגרומים, ובטח שלא בשואה. והסיפור החדש הזה, הציונות, הוא סיפור שעיקרה ומדינה ריבונית ליהודים, דמוקרטית, ליברלית, בארץ ישראל. לא בכל ארץ ישראל. לצערנו, כשהחלטנו סוף סוף לחזור למולדת, היא לא הייתה ריקה. היא לא חיכתה לנו ככה בשקט 2000 שנה. היו פה אנשים, ומתוך ההכרה בגבולות הכוח, פעלו הציונים בקרב אומות העולם כדי לקבל הכרה מדינית בינלאומית להקמת בית יהודי בארץ ישראל. אני מתנצל על הסקירה ההיסטורית שוודאי אינה זרה לכם, אבל לפעמים בתוך המולת הקרב אנשים שוכחים אמיתות פשוטות. בכ"ט בנובמבר הכירו אומות העולם בזכותנו להקים מדינה. במקביל, אבל, הם הכירו גם בזכותם של הפלסטינים למדינה, על חלקים אחרים מהארץ. ההחלטה הזו, ההכרה הבינלאומית הזאת, היא הקושן שלנו על הארץ, לא ההבטחה האלוהית. כי מסתבר שאלוהים מדבר גם עם עמים אחרים, לא רק איתנו. אבל אסור לשכוח שאותה ההחלטה ההיסטורית היא גם הקושן של הפלסטינים על חלקים אחרים מארץ ישראל. לא פעם אנחנו במחנה המרכז-שמאל נדרשים לענות על השאלה מה ההבדל בין יצהר, תפוח, שילה וקדומים ובין תל אביב, חדרה ובאר שבע. אתם רוצים שנפנה את יצהר, אומרים לנו המתנחלים. תפנו את תל אביב, נראה אתכם, שיושבת על אדמות שייח מוניס. אתם בטח מכירים את התביעה הזאת, נכון? ובכן, התשובה שלי היא פשוטה. המלחמה שכפו עלינו ערבים ב-48 ותוצאותיה, כולל הכיבוש שלנו של עוד כמה חלקים מהארץ, היא באחריותם. הגבולות שנקבעו בסוף מלחמת העצמאות הם הגבולות המוסריים של מדינת ישראל, כך אני רואה את זה. שטחי יהודה ושומרון, לעומת זאת, שכבשנו בששת הימים, זה כבר סיפור אחר.
רבים נוטים לשכוח את העובדה הפשוטה שהפלסטינים לא היו צד בסכסוך במלחמת ששת הימים. הם היו הקורבן של הסכסוך הזה. הם עברו מיד ליד, מהירדנים והמצרים לידיים ישראליות. כצד המנצח במלחמה הזו, היה עלינו אז כבר לחתור להסכם עם הפלסטינים ולהחזיק ביהודה ושומרון כמשמורת להסדר עתידי, שגם אם מתמהמה, הוא לא נותן לנו את הזכות לגזול את השטחים של המדינה הפלסטינית העתידה לקום, לכשתקום. אבל אם המלחמה באה תיאבון, ומתוך שכרון כוח ואיזו רוח משיחית שדווקא גם בהנהגה הצבאית והפוליטית כבר אז איבדנו קשר עם המציאות ועם גבולות הכוח שלנו. וכאן אני רוצה לדבר על המרכיב החשוב ביותר בשרידותנו כעם, ההכרה בגבולות הכוח. תמיד לימדו אותנו שבית המקדש חרב בגלל שנאת חינם. המיתוס הזה הוא רק חלק קטן מהאמת. בית המקדש לא חרב בגלל שנאת חינם. שנאת החינם בהחלט החלישה אותנו, אבל בית המקדש חרב בגלל חוסר היכולת שלנו להכיר בגבולות הכוח שלנו. בגלל האמונה שאנחנו הקטנים יכולים להביס את האימפריה הגדולה בעולם אז, הרומאים. מחשבה שנולדה מתוך איזו אמונה מיסטית שבסוף אלוהים יציל אותנו. ותראו איך ההיסטוריה חוזרת על עצמה גם היום. הניצחון הסוחף במלחמת ששת הימים גרם לרבים להבין שיש איזשהו כוח עליון כנראה שמלווה אותנו, ולכן אנחנו חסינים מפני חורבן. מה ששימה את עינינו הוא העובדה שנדמה לנו שסכנה קיומית היא רק בדמותה של איזו מעצמה גדולה שקמה לכלותנו. והסכנה הקיומית של מדינת ישראל היום היא חוסר היכולת שלנו להבין שהשליטה שלנו ביהודה ושומרון תביא בסופו של דבר לחורבננו. יהודה ושומרון זה טרף שגדול עלינו, והוא יקרא אותנו מבפנים. אני לא יודע אם ראיתם פעם נחש שניסה לבנוע תנין, והתנין ניסה לפלס את דרכו החוצה מהבטן שלו, קרא את הבטן שלו, ובמהלך הדבר הזה שניהם מצאו את מותיו, גם הטורף וגם הנטרף. זה בדיוק האלגוריה שמתאימה פה. ובגלל הנטייה שלנו לשפוט כל דבר דרך כוונות הרובה, אז קשה לנו להבין את זה, כי לכאורה צבאית אנחנו בלתי מנוצחים. אבל למרות עוצמתנו הצבאית, המטוסים, הטנקים, המחירים שמדינת ישראל משלמת על הישיבה ביהודה ושומרון הם מחירים שאנחנו לא מסוגלים יותר לשלם. החזקת ההתנחלויות, הכבישים העוקפים, חטיבות הצבא שנמצאות שם כבר עשורים במקום להתאמן למלחמות האמיתיות, הם מחירים כלכליים וביטחוניים כבדים מדי. והמחיר הגבוה מכולם, לדעתי, הוא המחיר המוסרי. העדנות שמפגינים חלק מהמתנחלים מיהודה ושומרון בהחלט מחלחלת גם לצד הזה של הקו הירוק. וההתבהמות וקהות החושים מחלחלת מהחברה האזרחית גם לחיילים שמשרתים בשטחים. רק לפני יומיים התארח באולפן 12 איתמר בן גביר והצהיר שזכותו וזכותה של אשתו לנוע בביטחון ביהודה ושומרון עדיפה על זכות התנועה של הערבים. והשמיים לא נפלו. יושב שר בממשלת ישראל ומצדיק מדיניות אפרטהייד, לא פחות. והפנסים באולפן לא קבעו, המראיינת לא השתנקה, וראש הממשלה לא צייץ שום הבהרה. 56 שנה של שליטה ביהודה ושומרון הצליחו להפוך גזענות יהודית למיינסטרים. מיינסטרים שמסתיים במשפט כל כך עלוב של מגישת החדשות: תודה לך, השר בן גביר, שבאת להתראיין באולפנינו. אומרים לנו... אומרים לנו שהמתנחלים הם החלוצים החדשים, ויהודה ושומרון הם הנגב והגליל של ימינו. ואני אומר לכם שלא חלוצים ולא נעליים. חלוץ הוא אדם ההולך לפני המחנה. החלוצים של חומה ומגדל ו11 הנקודות בנגב הלכו קדימה לפני הצבא,
ביצרו את הגבולות העתידיים של מדינת ישראל. הצבא לא הלך לפניהם וכבש קודם את השטח. הם הלכו והתיישבו מתחת לאפם של הבריטים. המתנחלים לעומת זאת מתיישבים מתחת לאפה של מדינת ישראל, מתחת לאפו של צה"ל. את התחבולות שלהם הם עושים נגד מדינת ישראל, ואז ללא בושה כשהמדינה מבקשת לפנות אותם מהמאחזים הבלתי חוקיים שלהם, הם נלחמים בכוחות הביטחון. אם זה לא ברור פה למישהו, המתנחלים מקיימים מלחמת אזרחים נגד מדינת ישראל כבר עשורים. מלחמה, ממש. בפינוי ימית הם ניסו להרוג חיילים כשזרקו אותם מהגגות. אני בטוח שרובכם מכירים את התמונות. בעמונה שפכו עליהם כל מיני חומרים כימיים וצבאיים, אש ותמרות עשן. מלחמת אזרחים בעצימות נמוכה נקרא לזה, אבל מלחמה. אני לא יודע מי פה קרא את תוכנית ההכרעה של סמוטריץ'. לאלה שלא קראו, הנה תקציר. יש בארץ ישראל שתי תנועות לאומיות עם תביעות סותרות, הוא אומר. מכיוון שאנחנו היהודים לעולם לא נוותר על שאיפותינו הלאומיות, מי שיאלץ לוותר הם כמובן הערבים. ולכן סמוטריץ' שם בפניהם 3 אפשרויות. הראשונה, לוותר על השאיפה הלאומית ולחיות כפרטים במדינת ישראל ללא זכות בחירה. בין אזרחים סוג ב' שכאלה. אפשרות שנייה, להגר מפה, אפילו מציע תמיכה כספית למי שיחליט להגר. והאפשרות השלישית, למי שלא יוותר על השאיפותיו הלאומיות וגם לא יהיה מוכן להגר מכאן, סמוטריץ' מציע מלחמה, הכרעה. במילים אחרות, תישארו פה כפרטים כנועים וללא זכויות, תהגרו או תמותו. תוכנית כזאת יכול לרקוח רק אדם גזען שמאמין בעליונות יהודית ורואה בערבים כתתי אדם. והתפיסה הזו היא הנותנת לגיטימציה למיליציות המתנחלים ולנוער הגבעות, לעקור עצי זית של פלסטינים, להצית מכוניות ובתים וגם לרצוח חפים מפשע. אתם יודעים מה זה לעקור עץ זית בין 5 או בין 8? זה חתיכת פרויקט. אדם לא יכול לבצע כזה פשע אם הוא לא מפשיט קודם מהקורבן שלו צלם אנוש. רק אם אתה מאמין שהערבי הוא פחות מאדם, רק אז תהיה מסוגל לבצע פשע שכזה. אלו לא עשבים שוטים. נוער הגבעות הוא תוצר הכרחי הנובע מתפיסת עולם גזענית. אין עשבים שוטים בקריית שמונה, אין עשבים שוטים בסדרות, בתל אביב או בחדרה. סמוטריץ', רוטמן, בוארון ושאר חברים בקואליציה הכריזו מלחמה על הסיפור היהודי המשותף של הציונות, והם מבקשים להחליף אותו בסיפור אחר. סיפור שבו יש עליונות יהודית גזעית, סיפור שבו נבלע את השטחים ביחד עם מיליוני פלסטינים ונהפוך אותם לנתינים סוג ב'. הם מבקשים להחריב את הסיפור הציוני ולהקים על חורבותיו מדינה תיאוקרטית שהחוק השולט בה יהיה חוק התורה. שלא יהיה ספק, תוכניתו של סמוטריץ' ובני בריתו יביאו חורבן על מדינת ישראל. וההפיכה המשטרית שמנהלת הממשלה היום משרתת בדיוק את המטרה הזאת. הציונות לא ביקשה רק להקים פה בית לעם היהודי, היא גם ביקשה להקים פה חברת מופת, ואני חושב שקצת שכחנו מזה, מרוב שאנחנו במוד של הישרדות. היא ביקשה להקים פה חברת מופת של צדק ושוויון, חברה בת קיימא, מהווה כר פורה ליצירה מתחדשת, לספרות, לשירה, למחקר, לאקדמיה, לחקלאות מודרנית, לתעשייה. במדינה תיאוקרטית כל זה לא יכול להתקיים. כל מדינה בעולם, תבדקו אותי, שהחוקים השולטים בהם חוקי דת, הם מדינה נכשלת, ללא זכויות אדם, שבה מעמד אנשים נחות וללא זכויות לקהילות להט"ב. זה הכיוון אליו לוקחת אותנו ההפיכה המשטרית. במדינה של סמוטריץ' ורוטמן לא יהיו ביאליק, לא אלתרמן, לא לאה גולדברג ולא דליה רביקוביץ' ובטח לא יונה וולך וחנוך לוין. לא יהיה מחקר חופשי וביקורתי, לא יהיו זמרות, לא יהיה תיאטרון, לא יהיה גם אמיר בניון ולא אביהו מדינה, תאמינו לי, ובטח לא תקשורת חופשית. ולכן, כשננצח במאבק הזה, ואין לי ספק שננצח בו,
כבר לא יהיה מספיק לחזור למצב הקיים. זה יהיה הזמן לנסח חוזה חדש בין המדינה והאזרחים, ולא יהיה מנוס מלעסוק הפעם בפיל הענק שבחדר, הישיבה שלנו ביהודה ושומרון. הישיבה שלנו ביהודה ושומרון היא זו שמתדלקת את הפנטזיות של הציונות הדתית. כי כשניפרד מהפלסטינים בהסכם או שלא בהסכם, רק אז נוכל לייבש את מקור המים הזה שמזין את הפנטזיה המשיחית ההרסנית של סמוטריץ' וחבריו, ולהחזיר אותם למימדים הטבעיים שלהם. וכאן יש לומר שיש מתנחלים רבים שהם אנשים טובים, אני מאמין בזה בכל ליבי. אנשים שלא שותפים באופן מלא לתפיסת העולם של סמוטריץ' וחבריו. אבל אם חלילה יעלה בידיהם של הסמוטריץ'ים לממש את תוכניתם, ההיסטוריה תשפוט גם את האנשים הטובים האלה כמי שתרמו לחורבנה של מדינת ישראל. לפני שאני מסיים, אני רוצה לדבר על עוד עניין אחד שבוער בי. לאחרונה אנחנו עדים למתקפה חסרת תקדים על קציני צה"ל ועל הרמטכ"ל. כמה מהשופרות של נתניהו אמרו שהרמטכ"ל הרצי הלוי ייזכר בהיסטוריה כרמטכ"ל הסרבנות. בושה, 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 בושה. ובכן, כל מי ששירת בצבא יודע שכל התנהגות של חיילים, כולל סרבנות, היא באחריות המפקד. נכון, אודי שרון המפקד? ואנחנו מדברים פה על הפסקת התנדבות בינתיים, ולא על סרבנות. ובכל זאת, כשחייל אחד מפסיק להתנדב, ייגש אליו המפקד וידבר ויברר איתו את העניין. זה בסדר. אני הייתי מ"פ בצבא. אם שליש מחיילי אחת המחלקות שלי היו מפסיקים להתנדב, לא הייתי הולך לחיילים. הייתי הולך למפקד המחלקה ושואל אותו, אדוני, מה קורה במחלקה שלך? וכך הלאה במעלה שרשרת הפיקוד. אם זה קורה בקרב טייסים כל כך רבים, אז הרמטכ"ל צריך לקחת את מפקד חיל האוויר ולשאול אותו, אדוני, מה קורה אצלך בחיל? יגיד לו מפקד חיל האוויר, זה לא רק אצלי, זה בכל המילואים. אז יבוא שר הביטחון וישאל את הרמטכ"ל את אותה שאלה, מה קורה בצבא? וראש הממשלה כמפקד העליון אכן צריך לתפוס את שר הביטחון ולשאול אותו, אדוני, מה קורה בצבא? יגיד לו שר הביטחון, תשמע, הבעיה נובעת מהחוקים שאתה והממשלה שלך מחוקקים. המילואימניקים מאבדים אמון בממשלה, הם מרגישים שהפרתם את החוזה איתם. ובכן, במדינה דמוקרטית גם לראש הממשלה יש מפקד, והוא הריבון, כלומר העם. ואנחנו העם באים היום לראש הממשלה ושואלים אותו, אדוני, מה קורה עם הצבא? איך הגעת למצב הזה? מה עשית שאותם החיילים שעולם הערכים שלהם הביא אותם עד היום לשרת ולסכן את חייהם, אותם האנשים בדיוק עם אותם הערכים אומרים לך היום לא עוד? איך הגעת למצב הזה? נתניהו הוא האחראי למה שקורה בצבא. המפקד הוא תמיד האחראי. אבל המפקד הזה מעדיף לברוח מאחריות ולנטוש את חייליו הפצועים בשטח. ועל הדרך לטנף עליהם ולשלוח שליחים שיכפישו אותם. הפוליטיקאים בעבר וגם בהווה, אני הולך להגיד עכשיו משהו קצת קשה. הפוליטיקאים בעבר וגם חלקים מהם בהווה תמיד העדיפו חיילים מתים וגיבורים, אך צייתנים, מאשר חיים אבל ביקורתיים. אם הייתי נוהג כך עם החיילים שלי, לא הייתי ראוי לפקד עליהם. ויש פה שניים כאלה בקהל. ובכן, נתניהו, אתה לא ראוי להנהיג את אזרחי ישראל. הנה, אני תכף מסיים. שרת ההסברה כינתה אותך אבי האומה, מר נתניהו. אם זה אכן כך, אז אתה אב מכה, אב נוטש. מחריב האומה. לסיכום, כמו שאמרתי בהתחלה, ממעוף הציפור לא רואים את כל הכיעור הזה שתיארתי עכשיו. אבל אגיד לכם מה כן רואים, גם מלמעלה וגם מלמטה. ממעוף הציפור המחאה הזו היא אחד המראות היפים
שהארץ הזאת הולידה. וכשמנמיכים עוף ורואים אתכם בגובה העיניים, אתם אנשים יקרים, התמונה הזו יפה עוד הרבה יותר. יש פה רק פנים יפים עם אהבה עצומה למדינה ואהבה לחלום הנפלא הזה שהוא מדינת ישראל. עם אנשים כמוכם אני מוכן ללכת באש ובמים. שתבוא עליכם הברכה. דמוקרטיה. חבר'ה, עכשיו לצוק.